102 FM רדיו תל אביב, גם בסאונד קלאוד, באתר ובאפליקציה. 30 בצי עם האדמירל יורם קפיטולניק. טוב, אז שלום לכל מאזינים, אנחנו ממשיכים דוהרים קדימה מהתוכנית הזו של 30 בצי. כאן הקפיטן יורם קפיטולניק, אדמירל. אתם עלו תוכנית של 30 בצי. היום אני רוצה לפתוח בכעס, דבר שהוא מכעיס, מרגיז, דבר שפשוט מכעיס אותי, הוא רמטום מארץ הרמטומים. אנשים שפשוט מתבהמים ודוחסים בתא הכפפות יותר מדי ניירות וחוברות וסוכריות ומתנים ורמטומים, ואז הדלת של התא לא נסגרת טוב. אתה מבין, וחשוב לומר שזה דופה גם את הציר של הדלת, הציר נדפק, אתה מבין את הדבר הזה, והיא לא נסגרת יותר, וזה פתח לעוד תקלות. האנשים דוחפים פנים מהכיפות וסוכריות וכל מיני דברים טמטומים, פשוט לא יאומן כי ירומתם. חזי, בוא תוציא את הידיים מהכיסים של תמר ובוא נשים את האות לפינה החדשה. זה לא, מה זה זה? שסי קשת שובב אני. כן, אז אני ברוכים הבאים שובב לפינה החדשה שסי קשת, בא נגלה איזה עובד חמד לצון ולא דיווח על הרכב שהתגלו בו מכות שהן ממש בלתי הפיכות, ממש מכות חזקות, מה שכמובן מצריך ריקולים וטמטומים. נתקשר אתה לאחראי נזיקין ואוכלוסין, מר יאיר שילדה. בוא נשמע מה יש לו להגיד, מעניין אותי לעשות לו שיחה מפתיעה כזאת, שיחת הפתעה כזאת כמו שעושים, אתה יודע. בוא נחייק, צריך חיוג, צריך חיוג חזי. כל הדבר הזה מפתיע, הוא לא יודע מזה שאנחנו מתקשרים, הוא לא מודע לזה, לא תיאמנו, הדבר הזה לא מתואם ולא מרומתם. פשוט כך. הלו? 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 כן. או, תראו מי החליט להתעורר. מה השעה בך שאתה נשמע לי ככה מנומנם ומרומתם, כמו נהג עם רישיון C? אצלי אמצע הלילה עכשיו, אני בחופשה בבייג'ין עם המשפחה, מי זה? וכמה זמן חשבת שתצליח לעשות צחוק על חשבון הגב של הצי? אולי גם את הכריות אוויר שלנו לקחת שיהיה לך נעים במלון? אין לי מושג על מה אתה מדבר, אדמירל, אני בחופשה עכשיו, גד ממלא את המקום שלי. גד ממלא את המקום, כמה קל להפיל את כל האחריות על השין צדיק, שומר הצי. תגיד לי יאיר, קאיה פיקנטו בצבע זהוב מטל, מדבר אליך, אומר לך משהו, מרמתם אותך באיזושהי צורה? תחזרי לי שם, טלפון. מה זה שם, עם מי זה אתה שם? זה לא משנה. לא, זה מעניין אותי מי אתה שם, זה הכל. זה חייבת עכשיו, יורם? אני לא רוצה לשמוע לא סיפורים, לא טמטומים. רמטומים, רמטומים. אנחנו אפשרנו לך יותר מדי רמטומים, ויצאת מזה חלק. מה יש לך להגיד להגנתך? תשמע, קפיטן, אני התכוון... קפיטן ואדמירל. בסדר. רוצי הימים. בסדר, אני התכוונתי לטפל בזה. מפקד עליון. איך שאני חוזר, אני התכוונתי... איך שאתה חוזר, בוא תנסי לקצר את זה, כי זה לא הכל חייב להיות פנורמי, יש עוד הרבה להספיק, בכל הסיפורים וההסברים האלה. אני חושב, אבל זה באמת לא לעניין, תסלח לי שאני אומר לך, לעשות לי את זה עכשיו, ככה משפט שדה, זה לא... אל תרמתם, אל תרמתם, תתייצב מחר, אתה פשוט מרמתם. תתייצב מחר בלשכתי, בשעה 9:00 בבוקר, עם המשסה מנוע בהקשב, עם רכב מצוחצח, מדוגם, שני סטים של מפתחות, עם השלטים, על השלטים שלהם, על טפם, ואנו כבר נחליט מה עושים איתך, אנחנו נעמיד אותך ונעשה לך משפט שדה מכל הכיוונים. אבל מחר אני לא אספיק בחיים, איך מחר? תיסע מהר. אתה יכול לקחת את הטיוטה מבחינתי, להתראות, כל טוב, אל תרמתם, תוריד אותו, חזי, פשוט פה עכשיו גולשים לרמטום. כמנהג המסורת, נקריא עכשיו לוחיות רישוי נבחרות מהשבוע. לאט לאט, לוחיות רישוי נבחרות. דברים שדיברו אלינו, ריגשו אותנו, רמתמו אותנו, אנחנו רוצים לתת להם את היחס שלהם. יפה מאוד חזי, תהיה פחות עסוק בתמר ויותר עסוק בעבודה, אז גם הטיימינג יישמר וניתן לו כבוד. לוחית רישוי יפה, הנה זה בא, 16-202-61, 16-202-61, לוחית סימטרית. לא משהו נדיר, אבל תמיד נחמד לעין. אם אתם בפקק או סתם בואים במכוניות חונות, זה כיף לעין, זה פשוט ללקק את העיניים. אנחנו נעבור ללוחית רישוי הבאה, 586-733, 586-733, שש ספרות, רבותיי, כזה לא ראיתי תקופה ארוכה. אני לא בטוח אם אנחנו מדברים פה על רכב או על קוגר, אבל ככל הנראה, אם יש לו את ה-70, זה יפה, זה מרגש, שש ספרות. ולוחית אחרונה, 17-666-93, 17-666-93. כמה נעים להגיד את ה-666 רצוף. זה לוחית של רכב שנתפס חונה מול שער הצי. לא נעים לומר, אבל 666 זה ככל הנראה מדובר באדם שקשור במידה זו או אחרת לקלאץ' השטן, קלאץ' השטן בהנהגת צביקונוליון, ולכן תמיד עדיף להתעלם ולא לשחק לידיים המרומתמות של האדם הזה, שהוא יותר גרוע מצדם, יותר גרוע מלא יודע ממי.
מי שתבחרו, איזשהו דיקטטור שתבחרו למלא כדוגמה. טוב, עד כאן להפעם. אנחנו נחזור 30 בצי. מה אתה מעלה את זה עליי כשאני מדבר? תזי, אני מדבר, אתה מעלה ומרמתם. אנחנו נחזור בשבוע הבא, עוד חוזר הרמטום. מחר נבוא פה עם המיטב של 30 בצי. אני אורן קפיטולניק, ראש צי הרכב, אבי הליסינג הטיפולי, ראש הקורפוס הרחוב של טויוטות ומצדות. עד כאן, over and out, רוג'ר מור, אגן. טייכר וזרחוביץ', עם טייכר וזרחוביץ'. כן.